ואלה משלחות שהן משלחות ציוניות, אלה משלחות שמגינות על מדינת ישראל, אלה משלחות עם הייעוד והחשיבות הכי גדולה היום. אלה צריכים להיות דברים שהם תואמים על ידי משרד ראש הממשלה. ואני אני ביקשתי, המילה באנגלית, I begged, אני הצעתי בפני, הפצרתי, זו המילה, בפני סגן השר, שבפגישה הבאה שלו, כשהוא מתדרך, או כשהוא מסביר, או נותן דוח על הביקור שלו בארצות הברית, היות שהוא נפגש עם בכירי הקונגרס, גם בהאוס וגם בסנאט, שיתדרך את ראש הממשלה, ראש הממשלה שלנו היום הוא הדובר מספר אחד שקיים למדינת ישראל. The only one, we're sitting next to another one. אבל הוא גם ראש הממשלה שלנו. ולפיכך צריך את האינפוט שלך, דווקא מהנשיאה בעצם, חייבת שתהיה המשכיות. כך שאם ניתן לנצל, אני חושב שזה היום הרבה יותר חשוב מההשקעות הספורדיות. הנוצרים באים וישקיעו, קק"ל יבוא וישקיע, אבל הדבר החשוב ביותר זה לנצל. אני יודע שאתם הקרבתם. מנדי לקח אותנו בדרך לכאן, דרך בית הקברות, בעברית ובערבית, בית הקברות הצבאי. זה דבר שלא רק שכואב הלב, אלא הלב נפעם לראות את זה. אתם הקרבתם, אבל, ודווקא אני, ודווקא שושנה, וכמונו אחרים, שנמצאים בקו ההגנה הקדמי היום של מדינת ישראל, דווקא אנחנו מבקשים מכם לתרום את הקו הנוסף, לתרום את המאמץ הנוסף, והוא מאמץ הסברתי. אני מקווה שהביקור שלך הוא ביקור ראשון מסדרה, ואני מקווה שהמשרדים השונים, משרד החוץ, משרד ההסברה והתפוצות, ה-Information Directorate, משרד התיאום במשרד ראש הממשלה, כולם יעבדו ביחד, כי אם אנחנו לא נעבוד ביחד, אף אחד לא יעשה את העבודה בשבילנו. אנחנו היום במצב אחד המצבים הגרועים ביותר. עכשיו, וסגן השר לוקח את היוזמה, וכמו אני אמרתי קודם, כמו מפקד טוב בצבא, ישבנו ותודה עוד פעם לאשתך על הארוחה, אבל מפקד בצבא, מה צבא הגנה מלמד? ראשית כל אחריי, שנית כל דבקות במשימה. ומה אנחנו רואים אצל סגן השר? זכיתי ומנדי הזמין אותי, היינו ביחד בקונטרה, בגבול עם סוריה. ואני חושב, למה, בתור בן אדם שמסתכל מבחוץ, שנלחם יום על הסברה של מדינת ישראל לילה, למה על אין הסברה שלום עם סוריה? וסגן השר אומר, רגע, אבל אני זה שהתקשרתי, ואני זה שפותח, אנחנו רואים גבול מול גבול, אנחנו רואים דגל מול דגל, ואין שום סיבה, זה אותן משפחות. אותו הדבר בלבנון, אתה היית בלבנון, אני הייתי בכנס הרביעי לרפואה בירושלים, וסגן שר החוץ דיבר, ואחריו הגברת ציפי לבני. והיא אומרת, יש לנו 5 ועדות חקירה, אבל מה? הדובר הטוב ביותר נמצא בחו"ל. ואת זה מה שאנחנו צריכים, אני מבקש מכם, זאת אומרת, לפעמים מה שאנחנו צריכים לעשות זה להסתכל במראה. והערך המוסף הגדול ביותר, האסט, הנכס החשוב ביותר למדינת ישראל, זה ההסברה, והוא פה, אתם. אנחנו בחזית ההסברה, אנחנו נלחמים באוניברסיטאות, בקונגרס, עם הפוליטיקאים המקומיים, עם התקשורת המקומית. אבל כולם קוראים, כולם מקשיבים למסרים שיוצאים מהארץ. לא רק מעיתון הארץ, ומשאר מתקטרגים עלינו, אלא גם ממעשים כמו מה שאתה עושה. ולפיכך, תודה לך, תודה למה שמנדי עושה, וזה עוד פעם, זה רפלקשן, זה מראה לנו את החשיבות שאתה רואה בעבודה, בעשייה, בהסברה. ותודה, מני, יש מעטים מאוד כמוך, אני אמרתי את זה לפניך קודם, ואני אומר את זה עכשיו לפני כל מי שנמצא פה, אבל זה אתם כולכם. זאת אומרת, אני קורא לכם לעשות יותר, ואני יודע שהמאמץ כבר על היום, אתם עשיתם את המאמץ. אין באדמה, אתה פרס על דלת פתוחה, וחשוב לנו באמת שההסברה הזאת יוצאת ממנו, מאיתנו, כי אנחנו מאמינים בזה. לאו דווקא בגלל שאתם מבקשים מאיתנו את זה, כי אנחנו זורמים עם הזרם הזה. תראות לתפנית תוך מספר חודשים במקומות שיש בהם בעיה כלכלית, כי בסופו של יום כמה בעלי מפעלים ואלי הון ירצו להשקיע מתוך ההשפעה והשיחות שהיו לי איתם, וגם הקרן קיימת לישראל שהיא גוף חזק מאוד בארצות הברית, תיזום
כמה שיותר תמיכה בכפרים הדרוזים, והיה לי זכות שגם במקרה הסכמתי לצרף כמה חברים של, שהיו מכאן, מהאזור הזה, הצטרפו לשתיים, שלוש פגישות איתי, שפגשתי אותם שם, הם הרגישו את הדבר הזה, כמה חבר'ה, אחד מדליה, אחד מג'וליס, אחד מחופש, הם הצטרפו לפגישות שלי, והם נתתי להם את כל האפשרות להעלות את הנושא הדרוזי, למרות שבאתי, כמו שאמרתי, לנושאים הרבה יותר גדולים שלא קשורים דווקא לדרוזים, אבל את הפיקנטריה בסופו של דבר הייתה לטובת העדה, לטובת האנשים שלנו, ואני אשמח לעזר בחברים שהם היו חלק מאלה שהיה חשוב להם שאני אופיע על אדמת ארצות הברית, ונכונות לנו קשר מצוין. לדעתי אני חוזרתי מארצות הברית בהרגשה מאוד מעודדת. יש לי, יש כיוון גם להקים קרן מלגות, קרן מלגות לחיילים דרוזים משוחררים, זה כבר באוטוטו, ועוד כמה דברים הומניטריים שיתנו מענה לחיילים המשוחררים, ואני בטוח שבסופו של יום אלה שמנסים לקרוא תיגר או טריז על הקשר של הדרוזים עם ישראל, הם ידעו שבסופו של דבר מי שאשם בסופו של דבר זה לא רק הממשלה, שאני מאשים את כל ממשלות ישראל, כולל אותי, אבל גם אנחנו אשמים שלא יודעים לקחת. במדינת ישראל צריך לדעת לקחת, לא רק להתבחיין כל הזמן. זה משהו ש... מבחינת העדה, אני... למרות שהנושאים האלו, אני לא נעים לי להגיד, כשאתה הולך לדבר על two states ועל כל מיני דברים, זה מעניין אותם כמו שאתה מדבר על מלחמת הכוכבים, כן? אותו... כמו שאתה מעניין אותך מלחמת הכוכבים. אבל תמיד אני מכניס את זה בבוניירה בזום, והתגייסו הרבה, יתגייסו הרבה ויגיעו לכאן, לדעתי פרצתי את הדרך חוץ לארץ. והדבר הכי חשוב פה, שהקשר עם סוריה, לדעתי אנחנו נהיה הקשר בעזרת השם למגעים מאוד חשובים ופריצת דרך. כי אם אני מגלה פה שהסכימו על, בזמנו כשאני אמרתי שהולכים לצאת מאות אנשים לסוריה, אמרו, סתם, רצו לבדל את זה, זה הזוי, תמיד אף פעם לא מפרגים. הצלחנו לפתוח את מעבר הגבול 10 פעמים השנה, זה לא קרה אף פעם. דבר שני, הגברנו את הייצוא החקלאי. דבר נוסף, זה קשור לדרוזים הכל. דבר נוסף, אנחנו בעזרת השם, אחרי שיצאו 18 משפחות, זה פעם ראשונה שאני מגליתי אצלהם הייתי, בין היתר, כשהיה לי זכות בזה, אחרי שיצאו 18 משפחות יהודיות מוצרות לסוריה, אני מקווה שהשנה בספטמבר יצאו מאות נשים דרוזיות בסוריה, וזה מהדלת הראשית, בלי התגנבות דרך ירדן ודרך ג'ומבלאט ודרך אחרים. ישירה דרך מעבר קונדרה. דבר נוסף, בשנה הבאה, בספטמבר, לא השנה, בספטמבר 2012, יצאו בעזרת השם, על פי הסיכום, כל מי שיש לו שורשים מסוריה, כמו היהודים של סוריה. תברך. אם אפשר, עוד פעם, כי נגענו קודם בחשיבות, או לפחות אני נגעתי בחשיבות ההסברה. יש דברים שאתם לוקחים בצורה כל כך ברורה לכם, והיא כל כך חשובה למי שמסתכל כלפי חוץ. רק שתי נקודות שסגן השר אמר. ראשית, הוא אומר, בוא לא נדבר על קיפוח הדתי. בוא נגיע לאן שנגיע בזכות עצמנו. וזה דבר מאוד חשוב. בארצות הברית אנחנו נלחמים עד היום בקיפוח לכאורה בארצות הברית. ומי שמגיע לאן שמגיע, והיום יש בארצות הברית נשיא שצבע עורו לא לבן. ואם מישהו יגיד שהוא זכה בגלל צבע העור, אז הוא טועה. הוא זכה בגלל הכישורים שלו. עכשיו, נקודה נוספת, דיברנו דווקא על ספורט מקומי. ודבר שמאוד חורה לנו בחול, ואני חושב שכדאי תשומת הלב, ופניתי ליושב ראש הכנסת השבוע בדיוק בנושא, מגיעים חברי כנסת, בניגוד לסגן השר שהוא חבר כנסת שהגיע בשליחות לאומית, שליחות שאומרת, אני ישראלי. מגיעים חברי כנסת, כולל סגן יושב ראש הכנסת וחלה באחרון חברי הכנסת, וכל הזמן מבקשים כסף בחול. הגיע הזמן גם להסתכל
קצת פנימה. ראשית כל, חברי כנסת לא צריכים לנסוע לשנור בחול, כי זה מוריד, זה מפחית מערך המשכן, מערך העובדה של נבחרי ציבור. הם באים ונועמים נאומים חוצבי להבות, ובסופם, אגב, אל תשכחו לרשום את הצ'ק לפי המקסימום שמותר בארץ. כי אין כסף, אז זה אבסורדי. כי אין כסף לקנות להם את כל, כרטיסי טיסה ובתי מלון, אז זה 2-in-1. כן, עכשיו בנוסף, זאת אומרת, איזו תזמין יש למדינת ישראל שנבחריה באים ועושים שנור, כשבאים ומבקשים כסף כי לחיילים אין תחתונים וגרביים, וש-60% מהנוער בארץ רעב ללחם. זה מה שאנחנו שומעים בחו"ל. זאת אומרת, תשימו לב להבדל. נוסע סגן שר מכהן שאומר, רבותיי, בואו נעסוק בהסברה, לא בשנו. עכשיו, לגבי הספורט המקומי, ישנו בארץ עושר אגדי. ישנם פה חברות שבקלות יכולות לממן את זה. ואני חושב שהגיע הזמן, ואני לא מבטל את החשיבות של איסוף כספים בחו"ל, לא על ידי נבחרי ציבור, אלא על ידי המגזר השלישי, על ידי NGOs ואירועים פילנטרופיים, אבל צריך לפנות בארץ. ישנם כאן, זה מגזר שמגלגל מיליארדי שקלים, תקציבי ענק, ואין שום סיבה, לפני שמגיעים לחו"ל, תגיעו לחו"ל ותגידו בגאווה, אנחנו מייצגים את מדינת ישראל. תגיעו לתל אביב ותגידו, רבותיי, אנחנו, אתם קוראים לזה פריפריה, אני לא כל כך חושב שזה פריפריה, כי כל המדינה כל כך קטנה. אבל תגיעו לאותם חברות גדולות, וישנם רבים, והם תורמים, זה לא שהם לא תורמים. אין שום סיבה שמדהים לילדים בנבחרת לא יגידו מהארץ. אנחנו מתכננים, בביקור הבא שלנו בארצות הברית, לקחת איתנו כמה חיילים משוחררים, דוברי אנגלית, שיספרו מה הם עוברים אחרי השירות. זה אחד. זה ממש, ביקשו מאיתנו את זה, שמה החייל דרוזי עובר לעומת מישהו ערבי שנמצא כאן, שהוא הולך ללמוד באוניברסיטה, איך הוא ולא משרת. לא שירות לאומי, לא שירות צבאי. ומה הוא עובר כדי להקים משפחה, בית וכו'. זה ביקשו מאוד. ואנחנו נעשה את זה, ואז באותה הזדמנות גם נייצג את הפועל שם, קפינגטון וקנטריה, כי אני הפינגטריה הייתה הדרוזים עכשיו, פעם הבא זה יהיה הפועל הפינגטון.